אומר מרן השולחן ערוך, זיתים וענבים אסור לסוחתן. ברוך תהיה רבי, תודה רבה. זיתים וענבים אסור לסוחתן. עיין לעין סימן השנות בית ספי. ואם יצאו מעצמן אסורים, אפילו לא היו עומדים אלא לאכילה. ביטוטים ורימונים אסור לסוחתן. ואם יצאו מעצמם, אם עומדים לאכילה מותר, ואם עומדים למשכין אסור. ושאר כל הפירות מותר לסוחתן. במקום שנהגו לסחוט איזה פירות, לשתות מימה מחמת צמא או תענוג, דינו קיצוצים ורימונים. אבל אם נהגו לסחוטו לרפואה לבדו, אין נחוש. ובכל זה דווקא לסחוט אסור. עבור על מותר למצוץ לפיו מן הענבים המשקה שבהן, בכל שכן ושאר דברים. ויש אוסרים למצוץ בפה מהענבים וכיוצא בהם. טוב, מורה ורבותיי, נעשה הקדמה. ידוע שיש לנו אב מלאכה דש ומפרק הוא תולדה של דש. ככה כותב הרמב"ם, ככה כותב גם רש"י, וזה גם דעת רוב הראשונים. ככה, יש מהות. יותר טוב? כן, בסדר? מצוין, תודה. בסדר, יותר טוב. עכשיו תראו, אני חוזר מורה ורבותיי. אחד וגם בתת אבות מלאכות שיש לנו זה דש. האב מלאכה, יש גרעינים, נמצאים בתוך השיבולת של החיטים, של השעורים, יש כל מיני תבואות. אז השור בא ודורס על כל השיבולים האלו, ועל ידי הדריסה הוא מפריד את הגרעינים מהשיבולת. זה המלאכה של דישה. גם אדם יכול לעשות את זה. אבל צריך כמות, אז צריך שור שיעשה את זה. היום ברוך השם יש כל מיני מכונות שעושות את הדברים האלו. יש תולדה למלאכה הזאת, זה אב מלאכה דש. התולדה של זה מפרק תולדה לדש. מה פירוש? למשל, לחלוק בהמה בשבת, זה מפרק תולדה לדש. ככה רש"י סובר, ככה רמב"ם סובר. למה? כי בכל המאכל שזה החלב נמצא בתוך הכחל, הלבנים של הבהמה, מוצאים את זה משם. זה כאילו מפרק תולדה לדש. אותו דבר מורה ורבותיי, סחיטת זיתים וענבים הם אסורים מן התורה. שאר פירות אסורים מדרבנן. יש בזה שני טעמים בראשונים, שזה נפקא מינה בין הטעמים. אנחנו יודעים, המשקה היחיד שיוצא מהפירות שהוא נחשב משקה מן התורה, זה היין והשמן. ועשרת לגנך, ותירושך, ויצהרך. לא כתוב ועשרת לגנך, והענבים שלך, והזיתים שלך. כתוב ועשרת לגנך, ותירושך. מה כתוב על המצע הענבים? תירוש. למה תירוש? זה המצע הענבים שעושה מהענבים. זה תירושך ויצהרך. הם המשקים הייחודיים. אבל אם אדם שוחט תפוזים, ועושה תפוזים, האם זה נחשב משקים מן התורה? לא. זה נחשב זיעה בעלמא. מה נפקא מינה? אדם ששותה שמן או יין של עורלה, האם זה כמו שהוא אכל פירות של הזיתים ושל הענבים? כן. לוקים על זה כאילו הוא אכל את הפירות. זה שניהם משקים היחידים. אבל אם אדם יש לו תפוזים של עורלה, שאר פירות של עורלה, והוא עשה מהם משקה, האם המשקה הזה נחשב כמו שהוא אכל את הפירות? לא. הגמרא אומרת, זה נחשב זיעה בעלמא. זה לא נחשב משקה גמור, כדי שיתחייב השותה אותם כאילו אכל פירות של עורלה. וכן שאר הדברים, זה אותו דבר. זה שני היוצא, משקה היחיד שהוא אכל מן התורה, זה רק זית וענבים. לכן, סוחט זיתים, או סוחט ענבים ביום שבת, חייב מדאורייתא. שבאנשים לא מודעים לזה. לוקחים זיתים, לא, זיתים ודאי שלא. אבל ענבים,
ומערכים בדם תחת כוס. ברגע שהוא עושה את הדבר, איסור דאורייתא גמור. השם ישמור ויציל. עכשיו תראו מה רבותיי. לדבר על ההשלכות של ההלכה הזאת, בעזרת השם שנדבר על ההשלכות להלכה הזאת. אבל יש טעם אחר. יש טעם שהזיתים והענבים, הסחיטה שלהם מדאורייתא. למה? כי רוב הזיתים ורוב הענבים הם עובדים למשקה. רוב הענבים, תראו כמה בקבוקים יש של יין ושל מיץ ענבים. אפילו שאוכלים הרבה. אבל הרבה מהזיתים והענבים שמזית, לרוב מהזיתים עושים זיתים הרבה שהם יותר מאשר אוכלים. אותו דבר גם כן מהענבים, רוב הפירות. מה נפקא מינה? אם עכשיו רוב הפירות של התפוזים יהיו בשביל סחיטת תפוזים. זה לא, אתם יודעים, יש בתפוזים סוגים. יש וילנסיה. וילנסיה היא סוג תפוזים קטנים כאלו שיש בהם הרבה מיץ. אבל התפוזים עכשיו שמוכרים בשוק, כל תפוז כמעט כבר רתיח. אז תפוזים כאלו, וכל שאתם מוצאים בהם במשקה, זה לאכילה. אף אחד לא יטרח לעשות בתפוזים האלו משקה. אבל לא יצוין שרוב התפוזים יהיו עומדים לסחיטה. לפי הטעם הזה אחר שאמרנו, גם הסחיטה של התפוזים תהיה מדאורייתא. אפילו שזה בעלמא. וכולם אמרנו שזה תלוי אם זה משקה או לא משקה. אבל אחר אמרנו שזה מחלוקת בראשונים, יש להם ביאורים בראשונים. אנחנו נוקטים יותר. לזה לא משנה איזה פירות. אם רובם עובדות לסחיטה, לא עובדות לסחיטה. אלא זה תלוי הכל אם המשקה רוצה בגלל שהמשקה או לא משקה. זיתים הענבים כמנה, הסחיטה שלהם מדאורייתא. שאר הפירות, לא. תכף נראה מה נפקא מינה. עכשיו תראו, נפקא מינה, יש מחלוקת תנאים. אבל עכשיו מדברים על ההלכה. יש פלפול בגמרא, אבל פלפול לא כל כך נוגע להלכה למעשה. יש אומרים, למשל, אני אביא לכם דוגמה מעשית ואחר כך נדבר על זה. יש אשכוליות. אתה לפעמים רוצה לאכול את האשכולית. רוצה אותה לחצי, שם סוכר, כל סוכר, אז קצת מרק טיפה. אומרים אשכולית היא טובה בריאה שני דברים. לנשימה, לריאות, וגם ללחץ דם. פירות הדם טובים גם ללחץ דם, קצת לא רוצה לחץ דם. לא יודע אם זה... פעם שאלתי את הרופא, האם שום זה טוב בשביל לחץ דם? אבל זה לא הוכח מעבדית, וגם זה לא משתלם להוכיח את זה מעבדית. למה? אלו שעושים תרופות, הם צריך שישתלם להם. אם יגידו שהוא טוב בשביל לחץ דם, יפסיקו לקנות את התרופות האלו. אתם צוחקים, היה לנו כנס בכולל, שהביאו רבנים, והביאו גם דוקטורים ופרופסורים, איך קוראים להם בית החולים הזה? תל השומר? תל השומר. זה מחקרי. תל השומר. שיבה. כן, היו שם רופאים, פרופסורים גם כן, כי זה נוגע כנס של יום עיון עם רבנים ודיינים בעניינים של טהרת המשפחה. לידות, עיבורים, כל מיני בעיות שקשורות לטהרת המשפחה. לא אפרט. אז אחד מהרופאים עמד ואמר, אומר, יש תרופה נקראת כך וכך, וזה בא בחבילה של 50 קפסולות. ויש תרופה של אותה חברה, נקראת כך וכך, שזה בא 20 קפסולות. אמרתי, דעו לכם, זו אותה תרופה. אבל מבחינה שיווקית, אז עושים לה שם אחר, ושמו אותה ב20 קפסולות. לא זה משהו אחר. זה רק אין איזה משחק. סירה, הפיתוח של התרופות, זה מסחרי. היו בזה מניות. מה זה אומרים? זה בטוח שזה רק התרופה? לא. יכול להיות בתנאי שכזו אחוז שם הרבה תרופות בטבע. ואלו שחוקרים לתרופות לא משתלם להם לחקור את זה. כאז זה יצא זול. והם צריכים למצוא משהו אחר של כימיה, כדי שיוכלו להתפרנס. זה הכל. אז תדעו לכם, שמרק תימני עם שום בחוואי, וזה תרופה להרבה דברים אחרים בשם. אבל זה עכשיו עשו קורקום,
זה כדורים של קורקום. מה צריך את כדורים של קורקום? אז לא כדורים של קורקום, כדורים של חלבה, כדורים של זה. מה שהיו אוכלים פעם, של כדורים פשוטים, אז היום כדורים. טוב, מוריי ורבותיי, לא נורא. אחרי, נחזור לענייננו, מוריי ורבותיי. אז לגבי הזיתים הענבים, אז התחלתי לומר ככה. אז האשכולית הזאת, חותכים אותה לחצי, נכון? כשאתה חותך חלק מהמשקה, לפעמים זב, ובצלחת אתה רואה משקה. האם מותר לך לשתות את המשקה הזה, או אסור לך לשתות את המשקה הזה? חתכת אבטיח, וחקרים את האבטיח, יוצא מיץ של האבטיח. האם מותר לשתות את המשקה הזה או לא? חתכת ענבים לילד הקטן. למה ילד הקטן, ילדים קטנים אסור להם ענב כזה גדול. צריך לחתוך אותם לאורך, שלא יתקע עליהם בגרון חד שלהם. חתכים את זה לאורך, אם החיתוך זב חלק מהמשקה של המיץ הענבים. מותר לשתות אותו, או אסור לשתות? אני לא אומר אם מותר לחתוך. לחתוך ודאי, אפילו אם יזוב. אמרו לי מישהו, שמע באיזו תוכנית רדיו, זה מישהו דיבר, ואמר שאסור לחתוך. למה? כי על ידי החיתוך זב משקה, פסיק לשעה, דבר שאני מתכוון, בסוף דורייתא, חס ושלום. וכי זה דרך הסחיטה של ענבים בסכין? מישהו מוציא משקין של הענבים, של היין, של המיץ הענבים, על ידי סכין? אז זה ודאי שהסחיטה היא כלאחר יד, רבנן. וכשזה דבר שאינו מתכוון, ולא אכפת להם, ולא שיהיה פסיק לשעה. אז זה סוד רבנן, דבר שאינו מתכוון פסיק לשעה וסוד רבנן, זה מותר. השאלה היא, אם יהיה מותר אחר כך לשתות את המשקה הזה. בסדר מורה ורבותיי? רק אני בינתיים אשתה את המשקה האחר, ואברך עליו. ברוך אתה אדונו, אלוהינו מלך העולם, שהכל יום. מורי, אפילו שבני שם ענבים בצלחת, בלי לחתוך, וזה זב. או, יפה. למה בטיח, אבל בטיח זה זוכר זה למה קראנו עכשיו. בלי לחתוך המסכים. בלי לחתוך כלל וכלל, אתה אומר מצוין. אני רק אמרתי לחתוך, ובכוונה אמרתי שהוא חתך את זה בצורך אכילה, אבל אתה שאתה מצוין כי קראנו, זה בשביל. עכשיו אנחנו נסביר. המסקנה של הגמרא מורה ורבותיי, מסכת שבת, אם זה זיתים הענבים, שהסחיטה שלהם היא מדאורייתא, כמו שאומרת במאיר, והמשכין זבו מעליהם, זה לא מצוי בענבים שלנו, אבל זה יכול להיות. למה אני נקטתי דוגמה שחתכת ענבים? כי על ידי החיתוך, כשאתה עושה זה, אז יכול להיות שיעזוב מהמשקה. אבל היום, שתקח ענבים, ושיעזוב מהם משקה, בלי שתסחט, בלי שתחתוך אותה, זה לא מצוי. אני לא אומר שזה לא יכול להיות. אני אומר שזה לא מצוי. עכשיו, אבל יכול להיות. אבל לך מדבר על כזה דבר. אני הבאתי דוגמה על דבר, אני יודעתי יותר מצוי שיעזוב ממנו משקה, שהוא פותח את הענבים. בשביל לעשות סלט, לתת לילד תינוק לאכול מהענבים, ועל ידי החיתוך זב ממנו משקה. גמרא אומרת, משקין שזבים בענבים, אפילו אם הענבים עומדים לאכילה. כלומר, מה קראת את הענבים האלו? לא יכול. לא לסחט אותם. אבל כן, שיש בסחיטת הענבים בסוד דאורייתא, אז יכול להיות שניחא ואומר, וואי, זה טעים. תאמר לי שתטעמי. איזה יופי, טעם של המיץ הענבים שעכשיו זב, מאליו. ואז יבוא לזה סחיטה. ואם הוא יסחט, איזה איסור יהיה לו? סוד דאורייתא. אז בענבים וזיתים גזרו חכמים, שאם הזיתים היו שלמים, והענבים היו שלמים, מזב מהם משקה, אז אסור לשתות אותם אפילו אם עומדים לאכילה. ומדוע? גזרה שמה יסחט אותם. כי בזיתים הענבים יש בהם איסור סחיטה מדאורייתא. ברור מורה ורבותיי, אומרת הגמרא, אבל אם זה תותים ורימונים, רימונים, היום הרבה שוחטים רימונים? מצאו בזה הרבה סגולות.
טוב ללב, טוב לזה, לא יודע, הרבה דברים טובים מהמיץ לימונים. טוב ללב. תותים, לא שמעתי שהיום שחטים תותים. אבל יכול להיות שהתכוונו יותר לתותים של העץ. אולי זה יותר שחטים. אבל היום תותים שלנו שחטים, הם ממילא יקרים מאוד. והם עוד תעשי מהם משקיע, זה לא מצוי. למרות שבזמננו רוב הפירות, גם שוחטים אותם. מצוי שישחטו אותם. תפוחים ודאי, אגסים ודאי, קלימנטינות ודאי, אשכולות ודאי, תפוזים ודאי. מה נשאר? אפילו שמעתי שיש שוחטים אבטיח. שמים אבטיח בבלנדר, עושה לך מיץ אבטיח. מה טוב בזה? אני לא ראיתי שעושים כזה דבר. אמרו לי, אבל זה לא מצוי. מלפפונים לא שמענו. גזר שמענו? בטח. סלק שמענו? בטח. ואומרים סלק, וכן זה מאוד בריא, האמת שלו. והאשכנזים, זה היה הקוקה קולה שלהם פעם זמנם. היו קוראים להם משקעים, זה בורשט. אצל האשכנזים. סלק, לוקחים אותו, שוחטים אותו, ובפסח, זה היה הקוקה קולה שלהם. היו שותים ככה. בורשט, שמים קצת סוכר, זה עונג פסח. קצת תראו מורה ורבותיי. היום רוב הזה, סלרי, אתה שוחט אותו? בטח. סלרי. אנשים שעושים כוס בריאות, זה דווקא במחנה יהודה, צאים סלרי. בשוק. שוחטים. סלרי, כל זה. מה לא שוחטים? אבל למשל עבר סימון, מישהו שוחט? לא שמע. אבל קודם כל נדבר מורה רבותיי על תותים ולימונים שהיו בזמן הגמרא. מחילה, שוחטתי לנתן. אני עכשיו נתן. אז התותים והלימונים בזמן הגמרא, יש כאלו ששוחטים, היו שוחטים, גם לימונים, כמו בזמננו. אבל נצא מהעניין הזה שאם רוב או לא רוב, לא יודע מה המצבים בזמנם, רוב לימונים לאכילה או רוב לשחיטה. אבל נגיד שלא היה רוב, אבל על כל פנים זה ודאי לא משקה יוצא מהם. זה לא משקה, זה זיעה בעלמא, מה נפקא מינה? אדם קנה, הלך לשוק, עוד לא בטח שהחיינו לפני של שנה, קנה מיץ לימונים, שתה אותו. נהנה או לא נהנה ממנו? בטח. עכשיו הוא אומר, אחר כך אני אוכל לימונים, ועוד לא ברכתי עליהם שהחיינו. אני אברך עליהם שהחיינו, או כמו ששתיתי מהמיץ לימונים הזה, שהוא מהלימונים החדשים, אני כבר לא יכול לברך עליהם שהחיינו. אתם יודעים, עכשיו התחילו להביא לימונים. מהחדש שנה, יש לימונים. עוד כמה חודשים, חודש, חודשיים, כבר יגמרו הלימונים. פסח, תחפשו לימונים, יגמרו הלימונים. עכשיו שימו לב רבותיי, אולי במקומות בודדים מאוד. כמו תפוזים, תפוזים יש עלינו, יש הרבה. אבל הנה כמו אבטיח. אתם עושים עכשיו אבטיח? יש בשוק אבטיח? לא מצוי. ואם מצוי, אין לו טעם, אין לו ריח, וסתם יקר. עכשיו שמעו רבותיי. ועל כל פנים, הרימונים יש שחטים אותם. עכשיו מה הדין? חתכתי רימון. כדי לאכול אותו. ועכשיו אני רואה זב משקה. ונמצא לי בקערה עכשיו משקה של רימונים. מותר לי לשתות את המיץ רימונים הזה? אז זה הגמרא אומרת. כיוון שבסחיטה של הרימונים אין איסור דאורייתא, אם הרימונים היו עומדים לשתייה, למה קנית? אומר לי קניתי מסחיטה במיוחד. לשחוט רימונים. ואפשר לשחוט רימונים גם ביד. אפשר. קשה, אבל אפשר. אם הרימונים האלו עומדים לשתייה, המשקה הזב מהם גם אם יזום מאליו, או על ידי חיתוך, אסור לשתות אותם. אבל אם הרימונים האלו עומדים לאכילה, המשקה שזב מהם, או שזב על ידי החיתוך, מותר לשתייה. למה? כי גם אם אני אסחט, איזה איסור יש בזה? רבנן. דרך אגב, כתוב בסימן ראשון ב' שאם יש לי זיתים וענבים שהתחלתי כבר את הריסוק שלהם, לפי מה שמבואר בסימן ראשון ב' על פי הגמרא מסכת שבת פרק ראשון, סוף פרק ראשון, יש
בענבים ובזיתים 3 שלבים של ריסוק. ריסוק, דיחה ושחיקה. ריסוק זה התהליך הראשון. דיחה זה התהליך השני. שחיקה זה כבר למצות את המשקה, הסוף של המשקה, שעל ידי שחיקה מוציא את הכל. עכשיו תראו מורה ורבותיי. אם כבר הסקתי מבעוד יום את הזיתים ואת הענבים, עוד לא דחתי אותם, רק הסקתי אותם, שזה השלב הראשון, דעת מרן, משכין שזבו מהם, מותרים. למה? כי אחרי שעשיתי את השלב הראשון, אם אני אמשיך את השלב השני, זה איסור דאורייתא או דרבנן? בנן. כי השלב הראשון של הריסוק, שכבר המשקה יכול לזוק, כבר עשיתי. וממילא, זה מה שנשאר יהיה איסור דרבנן. ובאיסור דרבנן מה אנחנו אומרים? אם המשקים זבו מעליהם וזה עומד לאכילה, מותרים. עומד לשתייה, אין מסורים. מה נפקא מינה בזמננו מורה ורבותיי? מה? את הזיתים. באיזה שלב שמים אותם במעתן? אחרי הריסוק או לפני? ככה, זו שאלה טובה. המעתן זה מקום שהיו מחממים את הזיתים. לפעמים היו גם כן שוברים אותם לפני שהיו שמים אותם במעתן. כי אם אתה שובר, אז מהחום הוא מתרכך הרבה יותר מהר. כל דבר שאתה שובר אותו, אתה מאבד את הכוח שלו, ואחר כך אפשר ככה ואפשר ככה. המעתן זה המקום שהיו מחממים את הזיתים לפני הריסוק שלהם, הדחייה שלהם, לפני שעושים מהם שמן זית. עכשיו תראו מה רבותיי, מה נפקא מינה בזמננו? תפוזים, אשכוליות, עומדים לפעמים גם לשתייה? האדם קנה ביני נסיעה לשחוט, והוא חתך את התפוז. רוצה פלחים, שאתה רוצה גם לעשות, לידידים, סלט פירות, כמה תפוזים, כמה בננות, כמה תותים, יאללה, עוד כמה גרגירים של רימון, איך זה? משתלב? רבי משה, מאשר את התפריט, לא חושב. אז התפריט טוב. עכשיו, ואז מה, על ידי הסחיטה, היא לא סחיטה, על ידי שחתכה את התפוז הזה, מה יש בצלחת? משקה של זהב. מותר יהיה לשתות את המשקה הזהב? והתפוזים האלו למה עומדים? לשתייה. אז זה, אם עומדים לשתייה גם עם זב מעליהם, או כל שכן על ידי חיתוך זב מאליו, יהיה אסור לשתות. בסדר מוריי ורבותיי? זה מה שלמה. מה? לא פלוג רבנן בתפוזים. תפוזים זה תפוזים. מה, יש כאלה וכאלה? בטח. אני יודע שיש סוגים. השאלה אחרת ההלכה גם יש חילוק? אז למה הרב לא מחלק בענבים? יש ענבים לסחיטה ויש ענבים לאוכל. לא, מורי, אם אני... שנייה, אני אסביר. אני אכן הסברתי קודם. שנייה אחת, מה שכבודו אומר תפוזים, היום מורי, אבל במציאות... לוקחים את הכל שמים בקרה. שנייה אחת. אני לא אמרתי לחלק בין התפוזים. אני אמרתי החילוק אם התפוזים עומדים לאכילה או עומדים לשתייה. אז אני אמרתי שסתם תפוזים של בלנסיה עומדים לשתייה. זה מה שאמרתי. מסכימים או לא מסכימים? פשוט. לא. לכן אמרתי בהקדמה של השיעור. אמרתי לכם. זיתים הענבים בלבד, והסברתי גם למה. שזיתים הענבים הסחיטה שלהם מדאורייתא כמשקה בדיוק. כי המשקה היוצא מהם הוא משקה ולא זיעה. מה הכוונה משקה ולא זיעה? משקה של נפקא מינה. אם אדם שתה יין של עורלה, שמן של עורלה, החייב במלכות כמו שהוא אכל את הפירות של העולם ממש. אבל אם אדם שתה מיץ רימונים של עורלה, חייב מדאורייתא? לא. למה? אנחנו פוסקים עיקרנים עולם הזמן הזה דאורייתא. למה? כי זה זיעה בעלמא, ולכן הבאתי לכם דוגמה מורה ורבותיי, לגבי ברכת שהחיינו, שהאדם ששתה מיץ רימונים, שזה זיעה בעלמא, ואחר כך הוא יאכל את הגרעינים של הרימונים, יברך שהחיינו או לא? כן. כי מה שהוא שתה מקודם, מה זה נחשב? זיעה בעלמא. זיעה בעלמא, הוא לא יברך על זה שהחיינו. וגם אם ברך, אז זה לא שייך לפירות. הפירות זה נחשב האוכל.
זה נחשב אוכל. המשקה שיוצא מהרימונים, גם שחקנו אותו עם מסחטה, זה רק זיעה. אז לפי הטעם הזה, זיתים ורימונים, זיתים בענבים, זה האיסור שחיטה שלהם מדאורייתא. ולכן, גם אם הם עומדים לאכילה, ויצא מהם משקים שזבו מהם, המשקים הם אסורים בשתייה. אבל שאר פירות מדרבנן כזיעה. אבל יש עוד ביאור בדברי הראשונים, שזה לא תלוי במשקה או לא משקה, תלוי במה רוב הפירות עומדים. זיתים וענבים רובם עומדים למשקה. לכן נבט דומה, שתורה אמרה וספת דגניך ותושך ונצריך. אבל כן? אבל שאר הפירות רובם עומדים לאכילה. אבל מה יהיה נפקא מינה? אם רוב התפוזים יעמדו לשתייה, אני לא יודע אם במציאות בזמננו, אם רוב התפוזים עומדים לשתייה. לא יודע. מה? חלקם יש גידולים לשתייה ויש גידולים לאכילה. יש עם זה קליפה עבה או קליפה... לכן אמרתי, בעיני נשיאה עומד לשתייה. הרב, זה המיץ הכי נפוץ, תפוזים זה המיץ הכי נפוץ. כן, יש לי בבית נטו לשתייה. אם תלך בסוף ברוב זה מיץ תפוזים. אני מסכים, אבל אני שואל אותך, רבי סעדיה, על כל קנייה שאתה קונה, אולי אתה ספציפית, אולי באופן כללי, על כל קנייה שאתה קונה בשוק, כמה אתה קונה את התפוזים עצמם לאכילה וכמה אתה קונה מיץ תפוזים? אבל מסתכל עלינו או שאתה מסתכל בכללית? בכללית בעולם, רוב העולם. המיץ תפוזים הוא המיץ הכי נפוץ. הנה, הוא חקלאי, הוא אומר, הנה, ידידנו. זה לפי זנים. זה, הוא מכיר, הוא מכיר. הוא חקלאי. הוא אומר מפורש שהוא עומדם, רובם עומדים לאכילה. רוב התפוזים בדרך, גם רוב האשכוליות עומדים לאכילה. הרב, הזן שעומד לסחיטה... גם אדם לא קונים את האשכוליות. פעם התימנים היו אוהבים פה בקום המדינה, היו אוהבים לקנות את האשכוליות. לא יודע, משהו שלא היה את האשכוליות, סתם, בטעם האשכוליות. אבל על כל פנים... מי אוכל אשכוליות היום? אבל מי שותה גם את האשכוליות. אם כבר אוכלים יותר אשכוליות מאשר מיץ אשכוליות. אבל אני אומר, גם בזמנים, אני לא יודע, זה צריך לחקור ולדרוש. אבל נראה, אני אומר לנו אחד פה, שהוא עובד בשטח, הוא עובד בחירה של פירות וירקות. גם רוב התפוזים, וזה, עומדים לאכילה. תראה כמה כל יום אוכלים תפוזים לאכילה, כמה אנשים קונים לשתייה, פעם מתחשק להם, קונים תפוזים, קונים באותו זמן שיש, הם אוכלים תפוזים ככה, בצער כזה, שהוא עומד לשתייה, קונה אותו. כל יום אדם הוא סוחב לתפוזים, מתי פעם אנחנו נשת איתם את התפוזים? כמה פעם בודדות, יש אנשים באופן קבוע, אבל זה אנשים בודדים. יש אנשים הולכים בחנות של מיצים, קודם שישי, או קונים לו בצלמונים, בסגזר, תפוחים, לפעמים אתה יכול לשתף, תפוחים עם גזר, יש ג'ינג'ר, זה ככה הולך, ג'ינג'ר זה הזנג'ביל. עכשיו, אבל על הרוב, אנשים אוכלים תפוזים. לא רוצה להבין, תודה רבה. עכשיו תראו מה רבותיי, לכן לגבי התפוזים, שרובם עומדים לאכילה. ובכל אופן אנחנו נוקטים מורה ורבותיי, שכמה שבסחיטה של התפוזים אין איסור דאורייתא רק איסור דרבנן, גם אם רובם עומדים שיהיה לא משנה, אם יעמדו התפוזים האלו לאכילה, ובאופן נורמלי התפוזים הגדולים שיש היום בשוק, כמעט לא שחטים אותה, כמעט, אני לא אומר שלה. זה לאכילה. ואז אתה סחט על ידי החיתוך של התפוז ויצא מיץ, בטח שיוצא מיץ. ואז יש לך בתחתית של הקערה, עכשיו הקערה מיץ. מותר לך לשתות? כן. למה? כי התפוזים האלו עומדים לאכילה. אותו דבר אשכוליות, הם עומדים לאכילה. אבל אם אתה תקנה תפוזים שעומדים לשתייה, ואתה תחתוך את התפוזים האלו ויצא לך מיץ, זה אסור לך. גזירה שמה תסחט, כי אתה מראה שזה נוח לך המיץ הזה, ואתה קנית את התפוזים האלו לסחיטה, יהיה אסור לך לשתות גם אם הוא יזם מאליו, או גם אם זם בחמת החיתוך. בסדר מורה ורבותיי? מורי, קצת בעיה עם הסלט פירות, כשאתה חותך סלט פירות, אז יש גם מיץ שהם לוקחים את כל זה ושופכים לתוך קערה. כדי להכין לסלט פירות, אז זה יוצא גם מיץ. עכשיו, נכון שזה מיועד, סלט פירות זה גם לשתייה. זה לא בדיוק לאכילה, זה אוכלים, אבל גם לשתייה. השאלה, אותו מקום שאני
שזה זב לי לתוך אתה מדבר על תפוזים שעומדים לאכילה או עומדים לשתייה? כשאני עושה את זה סלט פירות. כן, אבל התפוזים האלה שקנית אותם ספציפית. למה הם מיועדים? לאכילה או לשתייה? זה תלוי, לפעמים גם ולנסיה, כשעושים את זה סלט פירות, זה גם הולך, שהוולנסיה לרוב הולך לסחיטה, כי יש לו, קשה לקלף את זה, יש לו קליפה דקה. קשה מאוד לקלף את זה, לסחיטה הולך מצוין, יש לו הרבה מיץ. מצוין, אבל אני שואל. סלט פירות, אז איך זה עומד? אז זה תלוי, אז אין הכי נעמי. אם זה עומד לאכילה, המשקה שיהיה זוב, יהיה מותר. אם עומד לשתייה, זה יהיה בעיה. כי בדרך כלל שעושים סלט פירות, עושים את זה עם בננה ועם תפוזים. כן, תפוח. עכשיו, ומהבננה ודאי שלא יוצא משקה. אז המשקה שיוצא מה זה? רק של התפוזים. וכיוון שהתפוזים האלו עומדים לשתייה, אז המשקה שזם מהם, זה יעשו. לא יודע מה להגיד לזה. אני אומר, אם במידה וקנה את זה לשתייה, אם סתמת דמילתא, תראו, סתמת דמילתא בפירות האלו זה עומד לאכילה. משנה ברורה כותב שאם קניתי סתם תפוזים, אני עדיין לא החלטתי לאכילה או לשתייה, צריך להחמיר, ככה כותב משנה ברורה, כי לא עומד לשתייה. אבל אם הוא אומר לא, אני אקנה את זה לאכילה, שם את זה על השולחן, אין שבת אחרי השולחן אני אוכל, ואני אוהב כמה פעם בשבוע, אוכל לקח תפוז, לקח בננה, אז הנה אני אוכל אותם. אז הוא יודע שזה עומד לאכילה. בסדר מורה ורבותיי? גם אם התפוזים האלה עומדים לשתייה, ואני חותך אותם לתוך איזשהו סלט או משהו, זה מותר לי, אפילו שזה היה לשתייה, כי זה לתוך אוכל. לפרוס אותם ולחתוך אותם, אין בעיה. אבל מה הדין אחר כך על ידי החיתוך? יש משקה שזב. זב לתוך האוכל. לתוך הסלט, לתוך הזה. או, כשאתה אומר זב לתוך האוכל, אז אנחנו נדבר על זה, שלהלכה, למרות שזה מחלוקת הראשונים, להלכה למעשה, מותר גם לסחוט אשכול ענבים, מסכת שבת מפורש, שמותר לאדם ושמואל, מותר לאדם לקחת אשכול ענבים ולסחוט אותו לתוך המאכל. ולמה? שמשקיע בא לתוך מאכל, דינו כמו מאכל. נדבר על זה בהמשך, מורה רבותיי. אומרת הגמרא, שימו לב רבותיי, אומרת הגמרא, שאם זה פירות שלא עומדים בסחיטה בכלל, זה לא תותי וריבונים. להגיד בזמננו, מה לא עומד לשתייה לעשות זה אפרסמון. ראיתם עושים מיץ מהאפרסמון? גם אין לנו את זה. אם אדם תחשק לו לקחת אפרסמון, שקצת אפרסמון רך, הוא רוצה לשחוט אותו. מותר או אסור? זה מותר לפי משלם. אז תדעו שיש קודם כל מחלוקת בין הראשונים. עכשיו אני אקרא לכם את זה קצת. מה שאני אמרתי מקודם רבותיי, שאם עומד לאכילה זה מותר. אם עומד לאכילה מותר אם המשקה זב מאליו, או אם אני חתכתי ויצא משקה. אבל לסחוט את התפוזים, לסחוט את האשכוליות ביום שבת, אסור ודאי. לסחוט תפוזים תוך כוס, אשכוליות תוך כוס, זה ודאי שאסור. אני רק דיברתי רק לגבי אם המשקה זב מאליו, או חתכתי את התפוז והמשקה זב ממנו. זה אם הוא עומד לאכילה מותר למשקה לשתות אותו. אבל אם לסחוט ודאי שאסור. וכן עכשיו מדברים על פירות שכלל וכלל לא עומדים לסחיטה. נעים, נגיד שזיפים, יש זיפים. אפרסקים גם יש. אבל נגיד, אפרסמון לא שמעתי כזה דבר. סוחטים אותו? לא. נכון? שמעתם? סוחטים אפרסמון? אני מדבר על זה בדי שנמצאים בזמנים. בננה, שמעתם סוחטים אותה? לא. עכשיו אם אדם מתחשק לו לסחוט את האפרסמון, נשתות את המיץ האפרסמון, זה לא נורמלי. אז תדעו לכם, יש בזה מחלוקת הראשונים. הריבה למה אותו סבו מצד אחד, הגאוצה מקרבין ולחם ונשים מצד שני. אבל מה זה תלוי מורה רבותיי? הרב אומר שמה שאומר מרן לסוחטן זה הכוונה מאליו ולא לסחוט ביד? איפה מרן? זיתים וענבים אסור לסוחטן. כל הפירות מותר לסוחטן. שאר הפירות הכוונה שלי, שהם לא עומדים בכלל לסוחטן. עכשיו אנחנו מבינים את הנקודה הזאת. שמרן כתב שאר כל הפירות מותר לסוחטן. על איזה פירות מרן מדבר? אז אני עכשיו מקדים
מאיפה זה לקח? כי זה בית יוסף וילך בזה. אז יש לנו גמרא, מורי ורבותיי, אחרי שאמרנו שהגמרא מחלקת בזיתים וענבים, שאר פירות אם יוצא מהם משקיעים. הגמרא אומרת, כן, שרבי יהודה, שהוא הקל, מודה לחכמים בזיתים וענבים, וחכמים מודים לו בשאר פירות. זה מה שכתוב בגמרא. הגמרא אומרת, וענבים דרבן דמודת לרבי יהודה, בשאר פירות מנהלן, בשאר פירות מנהלן הוא מודה להם, נתניה, סוחטים בפגעין. מה זה פגעין? פרונש, לא יודע מה זה פרונש. ופרישין, נגיד חבוש. מישהו סוחט חבוש? לא שמענו. ובעוזר דין. טוב, יש פה מילה בעזית שאנחנו לא מבינים. בקיצור, פירות שלא עומדו לסחיטה. נגיד, מלפון ירוק עומד לסחיטה? לא עומד לסחיטה. אדם רוצה לסחוט אותו. הגמרא אחר כך מביאה שבית מנשיה, בן מנחם, היו סוחטים ברימונים. טוב, שואלת הגמרא, של בית מנשיה, בן מנחם, סוחטים ברימונים. מה הוא כל העולם? מה אנחנו חייבים לו משהו? אומרת הגמרא, מה זה הגמרא אומרת? שמביאה ראיה, משנה מסכת כלאיים, מה הדין קוצים בכרם? האם זה כלאיים או לא כלאיים? רבי אלעזר אומר מקדש, אחרים אומרים אינו מקדש. רבי אלעזר אומר מקדש הקוצים בכרם, שכן מקיימים קוצים בערבייה לגמלים. בערב הסעודית, מה זה ערבייה? ערב הסעודית. הם שלהם שם הרבה גמלים. והגמלים צריכים לאכול קוצים. זה האוכל שלהם. עכשיו, הקוצים האלו, נוח להם להשאיר אותם בכרם, כדי ש... טוב, הגמרא אומרת, טוב, זה בערבייה. מה, כולי עלמא ערבייה? של בית מנשיה. וכי, אם בית מנשיה, במנחם היו סוחטים רימונים, זה מחייב את כל העולם כולו? מה זה מחייב את כל העולם כולו? בטלה זה עבר את כל אדם. מה הגמרא אומרת? הגמרא מביאה מה שרב חסדא אומר. יש דין, מקווה, כמה צריך שיהיה בו סעים? 40 סעה. עכשיו, אם אדם עדיין לא היה 40 סעה, וסחט שם טרדין, מה זה טרדין? סילקה. זה מצוי, זה לא מצוי. הוא פוסל את המקווה בשינוי מראה. מה זה פוסל את המקווה? ואם יש בוץ במקווה זה פוסל אותו? עכשיו, טרדין, שמעתם מישהו סוחט טרדין? אפילו פופאי סוחט טרדין. זה שמעו ברבותיי. אז סוחט טרדין לתוך המקווה, משל פוסל משמע שזה נחשב משקה. איך נחשב משקה? רב חסדא אומר, שווה. מה זה שווה? החשיב אותו. למרות שהוא לא משקה, אבל ברגע שאתה סחטת אותו, אתה נתת לו חשיבות של משקה. לכן פוסל את המקווה בשינוי מראה. מה הכוונה? מה להפוקי שזה בשינוי מראה? אם אני שבחתי מים שהם שאובים, מה זה מים שאובים? הם דיני, שאהבתי אותם. הם פוסלים את המקווה לא בשינוי מראה, כי זה אותו מראה של המים. ומה הם פוסלים את המקווה? 3 לוגין. כל אם עדיין אין לי 40 סעה במקווה, ואני אוסיף 3 לוגין, אפסול את המקווה שמשמור ויציל. זה צריך להיות עד 3 לוגין, אם אדם רוצה להוסיף על מים של מי גשמים. אבל משקה שהוא לא מים, כמו חלב, כמה הוא פוסל את המקווה בשינוי מראה? פתאום אתה תראה, יש לך יוגורט שמה. עכשיו זה, אבל לא היה בו 3 לוגין. אז זה היה פוסל בשינוי מראה. וגם הטרדין, בשביל שזה נחשב משקה. אז שווה. הבנתם מה רבותיי? זה רב חסדא. חג הגמרא אומרת, רב פאפא אומר, משום שזה דבר שלא עושים ממנו מקווה לכתחילה. לכל דבר שלא עושים ממנו לכתחילה, פוסל את המקווה בשינוי מראה. ופה יש מחלוקת הראשונים. הרמב"ם, הריף והתוספות. הם סוברים שאר פירות שאין דרך כלל אוכלה לסחוט אותם, מותר לסחוט אותם בשבת. כי המשקה שיוצא מהם הוא לא נעשה משקה. זה לא מה זה, למה? אף אחד לא סוחט.
בסדר מורם רבותיי? אין דבר אחר. אומר בית יוסף, אבל הגמרא אומר רב חיסדא אמר שאם אח שווה, אני אביא לכם עוד דוגמה לאח שווה שנבין אותו. בהלכות פסח כתוב חמץ שנפסל מאכיל את הכלב והאדם אוכל אותו, יש לו עליו איסור? כן, סוד רבנן. אבל מי אוכל כזה דבר? אבל הוא החשיב אותו. אם הוא אכל אותו, סימן שהוא נתן לו חשיבות, בשבילו זה חשוב. זה נחשב אח שווה. עכשיו שימו לב רבותיי, שואל מרן הבית ישראל לפי הרמב"ם והתוספות, איך הם פסקו ששאר פירות מותר לסחוט? הלא הגמרא אומרת שבזמן שאתה מחשיב את המשקה היוצא, אז זה יש לו חשיבות ואסור לסחוט אותו. אומרת הגמרא, אומר מרן בית יוסף, הרמב"ם והארי והתוספות סוברים כמו לקרקע. שהטעם שאם סחטתי טרדין המקווה, שזה פוסל בשינוי מלא את המקווה, לא בגלל שהוא נעשה משקה, אלא כל דבר שלא עושים ממנו מקווה לכתחילה, פוסל את המקווה בשינוי מלא. לכן הרי והרמב"ם והראש פסקו כמו והתוספות פסקו כמו דעת הרפ"א, ולכן פירות שלא עומדים כלל אוכל לסחיטה, מותר לסחוט בשבת. אבל, כמו שאמרתי בקודם, הגעת סמך, רבנו רוחם, ועוד ראשונים, סוברים שאסור לסחוט. ולמה אסור לסחוט? משום דאח שווה, נתן לו חשיבות. עצם זה שאתה סוחט, אתה מוציא מיץ של אפרסמון, יהיה לך טעים, אז זה יהיה חשב משקה. כמו מי ההלכה? ענה פסק, בודעת הריף והרמב"ם והתוספות. שאר פירות שלא גילים כדי לא לסחוט, מותר לסחוט. זה לא מצוי. רק לא יצויר שאדם יצא לסחוט, כזה פרי, שאף אחד בעולם לא סוחט, מותר. עכשיו, אלא מה? שיש פה עוד כמה דקדוקים בנקודה הזאת. בואו נחזור קצת לקרוא את מרן והרמה, ונשלים את ההלכות שיש בו בסעיף הזה. תראו, מרן כתב, זיתים וענבים אסור לסוחטם, ועיין לעש סימנו של בית סעיף ה'. למה שלח אותנו סימנו של בית מה אמרנו? שאם כבר התחיל את הדעיכה של הזיתים וענבים, כבר המשך הדעיכה זה לא מדורייתא רק מדרבנן, לכן המשקים שיזומו מהם עומדים לאכילה מותר. ואם יצאו מעצמם אסורים, אפילו לא היו עומדים אלא לאכילה, זה בזיתים וענבים. בתותים ורימונים אסור לסוחטם. למה? כי יש בני אדם שסוחטים. ואם יצאו מעצמם, אם עומדים לאכילה מותר, ואם עומדים למשקים אסור. כשאר כל הפירות מותר לסוחטם. אז מה ההבדל בתותים ורימונים לשאר פירות? כי תותים ורימונים יש בני אדם שסוחטים. הלאה. ובמקום שנהגו לסחוט איזה פירות לשתות מימיו מחמת צמא או תענוג, דינו כתותים ורימונים. אז נעמוד פה מורה ורבותיי, בינתיים. אומר לנו הרמה, אם יש מקום שהם רגילים לסחוט פרי אחר, כמו מה? תפוזים. בגמרא כתוב תותים ורימונים. תפוזים זה לא תותים ולא רימונים. אבל נהגים, לשתות, כל כוס עולה 10-15 שקל. אז סימן שנהנים מזה. אז מה זה סימן? שחשוב להם המשקה הזה, וזה מנהג המקום. אז מה הדין? אסור לסחוט אותם. אבל הרמה כתב אותו מקום. אבל מרן בבית יוסף הרחיק לכת, יותר מהרמה. מרן בבית יוסף הרחיק. הוא אומר, אם יש מקום שסוחטים את הרימונים, את התפוזים, אפילו שבמקום הזה לא סוחטים, אבל כמה שיש מקום אחר שסוחטים, זה כבר מחייב. הבנתם מורן ורבותיי? זה כתב מרן בבית יוסף. אז מרן מחמיר יותר מהרמה. עכשיו בא מגן אברהם, כותב עוד איזה חומרה. הוא אומר, יש במקום הזה כמה יחידים שסוחטים. ומגיעים פירות ממקום אחר למקום הזה. ואנשים הסחוט, הם לא סוחטים. אבל מגיע אליהם הסחוט. ופה כמה בודדים. האם מותר לשתות המשקה, מותר לסחוט במשקה הזה? אומר למגן אברהם אסור, אבל בתנאי. אומר כזה דבר, תראו מורה רבותיי. למה רבי אליעזר סובר שהמקיים קוצים בכרם, אז הוא מקדש? שכן בערבייה, מה אכפת לנו בערבייה? ערבייה התחיירת, אנשי ערב הסעודית,
שמי שמקיים כלם, קוצים בכלם, שיהיה חייב מישהו מקיים כלם. אבל מה שייך לכל העולם? אלא תשמעו מה החילום, תוספות אומרים. תוספות אומרים, למה בשאר מקומות לא מקיימים קוצים בכלם? אתם יודעים למה? כי אין להם גמלים, יפה להם במשה. אבל אם היה להם גמלים, אתם יודעים, מורה ורבותיי, אתם יודעים, עושים מיץ אננס. אתם ראיתם מישהו בבית שלו שעשה מיץ אננס? מיץ אננס? לא כל אננס בכך וכך שקלים. יעשה ממנו גם מיץ אננס. בקושי יצא לו קצת אננס. אבל אם תלך לתאילנד, עושים את זה בטח. תלך לארצות אירופה, שהם קונים מתאילנד. אני במילאנו הייתי, כאן, האננס כזה קטנצ'יק. זה כמו הנין של האננס שיש במילאנו. וזה בא מתאילנד. עכשיו, כל אחד כזה, כמה עולה? יורו וחצי. לא מוצאים, כל אחד קילו וחצי. קילו וחצי, ככה גדול ענק. עד שתחודה אותו. ויש להם לרוב. לא יעשו מזה מיץ אננס? למה לא? זה בצל הזול. יורו וחצי, 6 שקל. כזה אננס ענק? אתה יכול לעשות ממנו חצי בקבוק אננס, זה טעים. אז למה שלא עשו ממנו מיץ אננס? אבל בארץ יעשו. אבל אם אתה מגיע מיץ אננס, אתה תשתה? בטח. אולי יש כמה בודדים ככה משוגעים, יש להם הרבה כסף לזרוק. יקנו גם כן הרבה, לעשו מיץ אננס, מה אנשים יקנו? כן, יש כמה כאלו. אז אומר המגן אברהם, גם זה אסור לסחוט. רוב העולם לא שוחטים אננס. מי שוחט אננס? אבל יש, וגם למה לא שוחטים? בגלל שאין הרבה. אבל אם היה הרבה אננס, היו שוחטים או לא שוחטים? שוחטים. אז זה דומה לקוצים בקוצים, בכרם בערבייה. ברור מורם רבותיי? אז לכן היום בזמננו קשה, אני חושב באפרסמון, אף אחד לא שוחט במקום בעולם. מלפפונים, אף אחד לא שוחט. תפוחים ודאי שוחטים, אגסים ודאי שוחטים. יש קיבי. קיביתי השם. לא זה שביתי השם. עכשיו, קבל השם יחזק. אז הקיבי הזה מולה ורבותיי, גם יקר. והוא רק בחורף, אתה יודע כמה ויטמין C, כל פרק, אז בכל שם אותה למשמרים לעונה, שתבע שמו. אז הקיבי הזה, לא שמענו מישהו שוחט. שמעתם מישהו שוחט? לא. אבל יש, אני הייתי במילאנו, בקבוק קיבי, עם פירות טרופיים. מערבבים אותם ביחד, כמה פירות ביחד, עושים מה משקה. עכשיו, אבל אם אתה רוצה לשחוט קיבי, יכול. לא, גם לא מגיע משקה קיבי פה. שמעתם, מגיע משקה קיבי? משקה. יש משקה קיבי. זה לא המשקה האמיתי. לא, משקה סחוט. אני קורא פירות סחוטים. כאילו סחוט. אולי בטעם קיבי. אולי עם צבע קיבי. לא, הנה שוחט לך במקום. טוב, אז זה, מה יקרה? הדין יהיה מותר. בסדר, מורה רבותיי, זה לגבי הדין הזה, שכתב על המים, זה במקום אחד, שוחטים, במקום אחד לא שוחטים, כמו שאמרתי מקודם שם במגן אברהם, שגם הם יחידים שוחטים, ובאם במקום אחר. והיו שוחטים את זה, ואם היה הרבה, היו גם שוחטים פה, אז ודאי שאסור לשחוט. אבל דעת מענה בכל מקרה. אם שוחטים במילאנו, ואפילו שפה תאילנד שוחטים, אפילו שפה לא שוחטים, זה כבר נחשב פרי שאסור לשחוט אותו. ברור? הלאה. אבל מי יודע פה איך לשחוט אננס? מה? מי יודע איך לשחוט? אין מכונה כזאת שוחטת אננס. בארץ. טוב. אולי בתאילנד כן, פה בארץ. המיקסר. מיקסר? אתה מרסק אותו רק. כן, היום שמעתי שהכל. סתם אני העליתי את זה. זה לא כמו, בוא נגיד רימון מצוי, גזע מצוי, טוב. קיבי, כמו שאתה אומר, אננס, מאיר, יש מכונות, יודעות להפריד, יש מכונות שעושות לא, בסדר, ברמיצים, חנויות, בזה אולי. לא, ביתי, יש. טוב, מורה בואי אותה.
אבל אם נהגו לסוחתו לרפואה, אין לחוש. דהיינו פרי שסוחטים אותו לרפואה, זה מרן בתוספות כותב, זה לא נותן לחשיבות של משקה. רפואה זה לא משקה. זה לא שתייה. הלאה. בכל זה דבר כאלה לסחוט אסור, אבל אם מותר למצוץ בפיו מן הענבים המשקה שבהם, בכל שכם שאל דברים, ויש אוסרים למצוץ בפה מהענבים וחוצה בהם. תראו מה רבותיי. מה מדובר? אם אני מכניס ענבים בפה, ואני נותן לעיסה שיצא המשקה, יש בזה בעיה של סוחט? אוכל, לא סוחט, איזה סוחט? הוא סוחט, המשקה שבתוך הפה, הוא לא נחשב סחוט. אני יכול לברך עליו? אם אדם יפלוט את המשקה, זאת אומרת לך, במשקים מותר לו לבלוע, אם אדם שוכח לברך. אחר כך יברך, אוכל, נגס תפוח, שוכח לברך. אני מתיר לו להמשיך לאכול אותו? לא, לבלוע. זבלח אותו. אבל משקה, למה? כי המשקה שכבר הגיע לפה, בן יוחנן אומר, אם המשקה כבר בתוך פה שלך הוא עושה רוח. זה כמו היה רבינו תנאים בשיט. פעם איזה גוי אחד מלך, קרא לו, אמר לו, הרב אני לא מבין את התורה שלכם. אמר, מה אתה לא מבין? אומר, תראה, כתוב שאם התורה גדל בתלוש, לא במחובר, המחובר יש בו משום משנת השועץ הארץ, גדל בתלוש, אם הוא בתוך התפוח, מותר לך לאכול את התפוח. אבל אם הוא פרש בתוך התפוח, אז אסור לך, מה ההבדל? זה לא תולע וזה לא תולע. אותו תולע. תגידי, התורה שלכם זה הגיונית? זה סתם. אתם מציעים לכם כל מיני שטויות. תולע זה תולע. מה אתם שואלים בתוך התפוח, פרש מהתפוח? אמר לו כבוד המלך במחילה, אתה יכול להביא לי צלחת? כן. אמר לו כבוד המלך, אני יכול לבקש לך בקשה, במחילה כבוד המלך. אמר כן, בטח. כבוד המלך, רק עיראק. תחשב שאתה יורק עליי. במחילה כבוד המלך. טוב, יורק. אומר כבוד המלך ילקק את זה עכשיו. אתה לא מתבייש, חצוף. אבל זה מקודם בשבילך. מקודם היה טעים לך. אחרי פיסטוקים עוד היה טעים. ואחרי הבשר היה טעים. למה שבלת את זה? הוצאו אותו בחוץ. זה כבר לא טעים. זה היה אחרי קודם בפה. את הקושה שאתה עושה. שזה היה בפה, היה טעים. תבצע לך, כבר לא טעים. אבל אתה יודע מה זה התורה שלנו. כשהתורה בתוך תפוח, הפעם לא פרש, הוא טעים. אפשר לאכול אותו עם תפוח. איפה משום שאתה תורה? אבל אם אתה פרש, תחשב זה כמו הרוק שאתה פרש. זה רבינו תנאים בשביל עליו שלם. אתם יודעים שהילד קטן היה חכם גדול. כשהיה עוד ילד קטן. יום שישי אחד. והוא הריח את הריח של התבשיל שאמא שלו עשתה מרק. כנראה שם בחווית תימני. אז היה ככה מריח בבית. היה משהו משגע. הוא ילד קטן, רוצה לאכול רעב. אבל הוא פחד שיסתכלו עליו. ואיף את כה וכה, וגם כי אין איש. בדק את כל זה, ואין איש. מהשם בית, טוב בבית. ראה שכולם הלכו לישון, ננוח בעסק שלהם. קח כיסא, עלה איפה שהסיר, פולח את הסיר, וראה את הרגל של התרנגולת מבצבצת. עולב. לקח אותה, אכל אותה, ודעה גדולה של עקבות, זלק את העצם, בא החתול, לקח את העצם ואכל אותו. וליל שבת, אמא שלו מוציאה את התבשיל מתוך הציר, שמה את זה בצלחת מרכזית. פתאום רואים חסר רגל. איך חסר רגל? כולם מסתכלים, אבל אבא ואמא כבר הרגישו שיונתן הזה, יונתן השובב הזה, שהוא כבר בטח, לא אכל את זה ביום שישי. הוא אומר, יונתן, איפה הרגל של התרנגולת? אתה פותח את ידיך, הוא משביע על כל החילצות. הוא יתקרב פותח את ידיך, הוא כבר משביע על כל החילצות. כבר הקדוש ברוך הוא ישביע אותו לפניכם. לא יודע, מה אתם רוצים ממנו? יונתן,
אתה לא אכלת את הנגן, שבת, אנחנו צריכים כולם, מה? אומר, אני יודע, אבא, אם קטעת תרנגולת עם רגל אחת, זה מה שהיה, תרנגולת עם רגל אחת. טוב, מה יעשו לילד קטן כזה? שהוא אומר, היה בן 5-6, אבל אם אתה קטעת תרנגולת עם רגל אחת, זה לא יכול, זה לא גדול. יום אחד, אבא של בית הנביא שיץ היה עובר איתו ברחוב, תרנגולים בחורף, כשקר להם, הם מרימים רגל אחת, מחבים אותם תחת הכנף, מחממים. אדם שאין לו כפפות, אז הוא צריך לקחת צל, פעם עם היד הזאת, והיד השנייה פה, פעם עם היד הזאת, והיד השנייה פה, לחמם אותנו. אז התרנגולים מחממים את הרגל בכנפיים שלהם. אז בית הנביא שיץ, ראה את התרנגולת, עומד על רגל אחת. אז הוא אומר רבי ראשית, אבא, הנה אתה רואה תרנגול כזאת עם הפלטת, הוא עוד השבת. אז אבא שלו, בשביל להוכיח לו שלתרנגולת שתי רגליים, ולדף אחת התרנגולת, עשה לה ככה, התרנגולת הוציאה את הרגל השנייה, וברחה. ונתן, כמה רגליים של תרנגולת? 3-2, מה אתה מבטיח לך כל מיני המצאות? אומר, אבא, אבל כשאמא הוציאה את העוף מהסיר, אתה לא עשית ככה. אם היית עושה ככה, היו עושים שליטה. זה היה רבי אותי. טוב, בוא נדבר רבותיי. טוב, בכל אופן, נחזור לעניינים. עכשיו, אדם שרוצה למצוץ את הענבים, ענב. ככה, לשאוב את התכולה שנמצאת בתוך הענב, בתוך הפה שלו. אם זה בתוך הפה שלו, מה זה בעיה? זה בעיה שסוחט, איזה סוחט? הוא אוכל, לועס, אין בזה שום חשיבות. אבל כשהוא רוצה למצוץ ישר מהפרי, מחלוקת גדולה ועצומה. רבי אליעזר ממיץ, סובר יש בזה חיוב חטאת, חושני לא מחטאת. יש אומרים סוד רבנן, כי זה לא דרך סחיטה ממש. זה דרך סחיטה, האדם סוחט, שהוא שואב את המשקה בשפתיים שלו, לכן זה ידע לתוך בטן, זה לא רגילות. ויש אומרים, חייב חטאת. אבל שבונה הלקט, מרן מביא את המחלוקת הזאת, בבית יוסף. והרמה הביא כאן שתי ערכאות. הוא אומר, לא, אין דרך סחיטה בכך. דרך סחיטה? מה, אדם סוחט ענבים בצורה הזאת? לשחוט, שוחטים. אבל אם אדם מוצץ, מחליט ככה, שואב את התכולה של הענב בתוך הפה שלו, זה לא נחשב סחיטה, מחלוקת. עכשיו מורה רבותיי כמו מי ההלכה, העיקר הדין כמו הדעה השנייה שהביאה הרמה. למה? עכשיו יש עוד שאלה, איך שבו להלקט מתיר? תגיד זה שינוי מותר לכתחילה גם ביסוד רבנן אין בו? הנה למשל, מה הדין אם אדם ינק מהבהמה? לקח על הבהמה ושתה לה את החלב. למה אתם יודעים, מי שיש לו מצעים בפה כמו אפתא, אז החלב של העזים זה רפואה בשבילו, זה מעביר את כל הפצעים מהפה שלו. אז ככה היו עושים שפריץ לתוך הפה, זה מרפא את כל החזקים, רגע חוזק, זה חומר חלטו איתו. עכשיו זה ישר מרפא את הפצעים האלו. אדם שינק מהבהמה, מותר לכתחילה או סוד רבנן? סוד רבנן. כי מה הדרך של החליבה? בידיים. אבל בפה זה שינוי. הנה, שינוי. מה אמרו חכמים? זה סוד רבנן. אז למה פה שבודה נגד אומר שאם אני לוקח ענב ואני מכניס אותו לתוך הפה, מותר לי גם לשאוב אותו לכתחילה, אבל זה סוד רבנן. למה גם בסוד רבנן? ביאו לזה מונה ואותה, תלוי איזה שינוי. מתי אנחנו אומרים שהשינוי הוא אסור על כל פעמים רבנן? זה כמו יניקה. החולה ינק מהבהמה? חולה יונק מהבהמה. חולה. אבל לא כולם חולים. רובם בריאים, ברוך השם. זה מחלות, ברוך השם, נכון? אבל כמה שיש חולים שעושים את הדבר הזה שיונקים מהבהמה,
זה אמרו חכמים, מדרבה קופרים עשו, למרות שזה שינוי. אבל מורה ורבותיי, אם אדם רוצה לשחוט ענבים, הוא איש חולים שסוחטים את הענבים דרך, לוקחים את הענב ושואבים אותו, זה לא נורמלי, זה שינוי גמור. משינוי גמור כזה הוא משהו בו להלקת ומותר. לכן מעיקר, כף החיים, כף האחרונים הוא יותר טוב. לא להיכנס לחששות, לשים את הענב ולשאוב. כי יש ראשונים זו לחששנים למחתת. יותר טוב להחמיר. אבל על כל פנים, מעיקר הדין, זה מותר למה? כי זה לא, גם, זה חשש חתת, זה לא דרך סחיטה. כמו שאמרתי לכם מקודם, שהאדם שחותך ענבים ויוצא משקה זהב, הוא עובר על איסור דאורייתא, או דבר שאנו, וגם אם היה מתכוון לשחוט עם הסכין שהוא חותך, מתכוון לשחוט, זה לא דרך סחיטה בכלל. אז לכן אם הוא לא מתכוון, דבר שאנו מתכוון, בסדר שם בסוד רבנן, מותר. בסדר אמר רבותיי, טוב, הביאו לנו את החומה, כן, הביאו את החומה, אז בלי נדע, אנחנו, רק שבוע הבא בעזר השם דבריו, נתחיל לאכול חנוכה. בלי נדע. אנחנו פרשה בעלינו טובה. וישלח יעקב מלאכיו אל עשיו אחיו. אל תסעיר שדה אדום. ותאמרון אדוני לעשיו, אם לבן גרתי, ויחל על עלתה. אומרים חז"ל, מה אמר לו יעקב אבינו לבן? אם לבן גרתי, בתרי"ג מצוות שמרתי ולא למדתי בדרכיו הרעים. שואל הכלי יקר, לכאורה יש קצת סתירה בין הפירושים. אם לבן גרתי, רש"י אומר פירוש ראשון, אני גר, לא חשוב. אבא שלי ברך אותי, תל השמיים ומשמני הארץ, רוב דגם ותירוש. הוא אומר, היי לי שור וחמור, השור לא בא מהשמיים ולא בא מהארץ. אז אין לך מה לקנות על הברכות שלי, אז אני גם. אבל מה הוא עוד אמר לו? הוא אומר לו, אני גרתי, ולא, למה תימר עבריים, הוא לא יצליח להתגבר עליי. באמת. זה מה משמע? הוא אומר, תתעסק איתי. הזוהר הקדוש ברוך הוא אומר, ככה אומר. יעקב אבינו על גבוהתו. אתם אומרים, למה עשיו לא בא עד עכשיו? לחפש את יעקב. למה לא בא? מה, הוא יכול לחפש את יעקב? שלח את הליבות הזה, הוא חזר הביתה. יודע לבן, כתוב, לא יודע לבן, כי רחל גנבתם. מה הוא גנבת? הטרפים. מה היו עושים את הטרפים, אתם יודעים? בגולגולת של בכור בן בכור. אומר לזוהר, היו שמים בפה שלו איזה טס של זהב, עם כל מיני דברים, קטרים לו, מזבחים לו, ועד שהוא רואה, עשו כל מיני כישופים, ואז הוא מתחיל לדבר, מגלה עתידו. לא כדאי לכם לעשות אותו. אבל זה, עכשיו, איזה טרפים עושים את זה? צריך להיות בכור בן בכור. עשיו פחד, מהדוד שלו לבן. אומר, אם אני אגיע אליו, הוא יעשו אותי טרפים. כי אני בכור בן בכור. לכן, לא הלך אליו. עכשיו תראו מורה ורבותיי. יעקב אבינו, מורה ורבותיי, הוא אומר ללבן, כן? בצד אחד הוא אומר אני גר ותושב, בצד שני מה הוא אומר לו? אני הסתדרתי עם לבן, אל תעסק איתי. אם לבן זרעתי להסתדר, הכל בחמוד יחד איתך. זה פירושים מתנגדים, הוא אומר לו, אז זה אותו פירוש. מה פירוש? יעקב אבינו רק רצה שעשיו לא יהיה לו קנאה שאולי יתקיימו בו הברכות של אבא שלו. אני כן, אתה רואה שור וחמור, לא משמני הארץ ולא נתת השמיים ולא שום דבר. מה תגיד? אולי בגלל שלא קיימתי תורה ומצוות, ואז אם יעקב אבינו לא קיים תורה ומצוות, הברכה לא חלה. לא, עם דבר גנתי בתרי"ג מצוות שמרתי, מה ירחף על פי כן, ויהי לי שור וחמור. אל תדאג, הברכות לא יתקיימו אפילו שאני יודע. אבל עוד דבר אמר לו, מה יעקב אבינו אומר לו? הוא אומר, עם לבן גרתי ולא למדתי בדרכיו הרעים.
לא למדתי בדרך הבריים. מורה אותה לבן, יש בו דרכים טובים, בדרך הבריים. איזה, מה יש בו טוב? ואתם יודעים, רבי משה אלשיך היה דורש בשבת. רבנו חי בדורו של רבי משה אלשיך. כשרבי משה אלשיך היה דורש, היה לבן הארמי, בדרשה של פרשת קודם ויצא, בא רבנו עלי לשמוע את הדרשה של רבי משה אלשיך. מה היה הדרשה? רבי משה אלשיך הסביר איך לבן הצליח לרמות את יעקב אבינו 10 מונים. מה זה מונים? מניין. 10 כפול מניין, 10 כפול 10 כמה נותן? רש"י כותב, אומר לנו רבי אביעד. עכשיו תגידו לרבותיי. אומר לי יעקב, לבן אומר לו, עקודים הנה לך. טוב, ויוצאו כל העקודים. אני אמרתי עקודים? אני אמרתי עקודים. אתה פשוט לא שומע. אתה תלך לזה, ואתה... אתה אמר לי עקודים. אני אמרתי עקודים. טוב, עכשיו מה אתה רוצה שיהיה? עכשיו מה שיצא נקודים, יד שלך. כל השעה נקודים. אני אמרתי נקודים? אני אמרתי תלויים. אני אמרתי... כל הזמן היה מסבר אותו ככה. כל הזמן. פתאום רבנו הארי התחיל לצחוק. היה צוחק. אומר לו, מה קרה? הוא אומר, תדעו לכם, כשעכשיו בדרשה של רבי משה אלשיך, הורידו את לבן הארמי מגיהנום, הביאו אותו לדרשה, שישמע איך הרמאות שלו הייתה. אבל עכשיו, רבי משה אלשיך אמר איזה סוג רמאות שעשה לבן ויעקב, שעל זה אפילו לבן לא חשב. ואז לבן אמר, חבל, זה שכחתי לעשות. זה אם הייתי נזכר הייתי גם עושה את זה. אז לכן הורידו. רבי גדול. אז מה זה? אני לא למדתי בדרך הבריים. אמר לה, יעבוד לך ברחים, בתך הקטנה, הביא לו את לה. לא יעשה לכם קומרת צעירה. טוב, תתי אותה לך. מי תתי אותה לך? תתי גימתי עליה. מי תתי רחם? קודם, נתקבתי לגרח קודם לה, עד רחם. תחבו לאן זה. ואיך אפשר לסדר איתו? זה רמאי, גדול. אז מה זה לא למדתי בדרך הבריים? למה בדרך הטובים הוא למד? פעם שמעתי מורה מרבנו יוסף עליו ושלום. פעם יצר הרע, פגש את יצר הטוב. אומר לו יצר הרע, יצר הטוב, תראה, כל הזמן אנחנו במלחמות. כל הזמן מלחמות. מה אתה רוצה? בוא נעשה שלום. אין בעיה. מה זה שלום אתה רוצה? אומר לי, תן לי כמה אברכים, אני נותן לך כמה בעלי תשובה. היום אתה רואה אותם מקעקועים, מחר אתה תראה אותו עם פאות ועם זקן, בעזרת השם ברח. אומר טוב, אין בעיה. אז באמת יצר רע, אבל יצר הטוב, כמה אנשים, הם עדינים, והם קעקועים, וברוך השם, החזירו אותם בתשובה, נהיו חסידים גדולים. עכשיו, יצר הטוב, גם צריך להביא את שלו. אז הוא מביא אברכים. בא יצר הרע, לאברך. הוא אומר לו, תראה, אתה כל היום בכולל, לא מכיר עולם, לא נשם אוויר. תראה איך הגב שלך עקום, תראה איך אתה מצומר. מתי תצא לעולם? תראה קצת עולם, תנשום אוויר. אתה כל הזמן חנוק בבית המדרש. תראה קצת, תראה איך אנשים משחקים ששבש. תראה איך אנשים משחקים רמי. תראה איך, קצת תנשום אוויר. מה קורה אם אתה בכולל? זה לא, אני מדבר שהוא בא לו למוח, אני לא מתכוון לשכנע אתכם. אני מקווה שאתם לא חושבים שאני אתקבל לשכנע אתכם. כן, בקיצור, הצליח, יצר הרע. הוא בא, האברך הזה לאשתו, הוא אומר, גברת, תראה, אני קצת מרגיש עצמי קצת לחוץ. לא, נושם אוויר. אני רוצה קצת להכיר עולם. אתה נושם אוויר. הוא אומר, טוב, מה אני אגיד לך? כל ערב אתה אומר לי, אל תפריעי לי, תביא לי ללמוד. ועכשיו אתה רוצה לשום אוויר. הוא בא אני אנשם אוויר, מודה גם אני ערכוי, עשה גם בביתי. טוב, בסדר, אל תחרן, תלכי לשום אוויר. טוב, הלך לאיזה פאב, שמשחקים שם, ששבש. כולם משחקים. הוא נכנס, רואה אנשים הזמינו כוס קפה, כוס תה. לא נעים.
אני גם מזמין, מה, נכנס, לא לעם, אתה נכנס לחנות, ואתה לא מזמין שום דבר. הזמין כוס קפה. כשהוא בא לשתות, הוא רואה את המשחקים. שש, זה, איך אומרים? 6, 4. כן, הוא רואה אותם, והוא, כשבא לשתות את הכוס קפה שלו, רואה שכבר התקרר. אז הוא מדהים שלי כך, שאלו משחקים, בטח כך. והם כוסות מלאים. אז הוא נוגש לאחד מהם, אומר לי, כבודו, אני חושב שהכוס קפה שלך התקרר, חבל עליו, שילמת עליו. תסתכל עליו, רצה לבלוע אותו. הוא אומר לו, מה באת לי פה, אתה עכשיו מפריע לי? אתה לא רואה שאני מרכז עכשיו בתוך המשחק, אתה באת לעשות משובש את דעתי? תלך לכולל, מה אתה באת לעשות פה? אמרנו לו, איזה עצבני. הלך גם לשני, גם לשלישי, גם לכל האורחים, על העדרים האלו, כולם היו ככה בגילים. בא הביתה, התחיל לבכות. ועוד אשתו, מה קרה? עשית נשום אוויר. מה אחת אתה בוכה? הוא בא לגברת, אני חשבתי שאני לא בתורה. חשבתי שאני שקדן. ומה קרה היום תגלה לך שאתה לא שקדן? אמרתי, תשמעי, סיפר לה. אמרתי לי, כל יום את עושה לי כוס קפה. אף פעם לא קרה לי ששכחתי לשתות אותו חם. איך יכול להיות? איך אלו שמשחקים ששבש ורמי שוכחים מהקפה, שוכחים מהתה, לא שמים לב, מרוכזים במשחקים שלהם. שוכח, ובכלל זה ששבש ורמי. ואם הוא עכשיו משחק טלוויזיה, והוא עכשיו יש משחק, ויש דרבי, אתם יודעים את דרבי? זה אותם קבוצה, באותה עיר, עם שתיים. והם משחקים, מה שוכח? שוכח בכלל עמך בבוקר, לא שם לב שעה בכלל. והוא אפילו צריך לגור מודע ב5 בבוקר, הגיע 1 בלילה, לא שם לב. כל הזמן שוכח, בכל שקל כבד. אבל אני חשבתי שאני לא מתורה. איך יכול להיות? שאני לא שוכח לשתות את הכוס קפה, כוס תה שלי. זה אמר יעקב אבינו. אני לא למדתי מדרכיו הרעים של לבן, אבל ראיתי איך שהוא מרוכז על השטויות שלו, איך הוא מרוכז. כשאני ראיתי אותו הולך, אוהד, משחק כדורגל, יאללה, הוא כל עצמותיי תמנה, הוא מסוגל לקפוץ מעבר לחומות, הוא מסוגל להרים, רק בשביל לראות את המשחק הזה. הוא אומר, הוא כל כך עושה מסירות נפש, משוגע, קופץ 3 מטר, 4 מטר, בשביל לשחק במשחק כדורגל, קופצים ונלחמים על השוטרים, בשביל מה? בשביל כדורגל. אני לא חושב שכן, זה מה שאומר יעקב אבינו. בדרכיו הרעים של לבן לא למדתי, אבל ראיתי איך שהוא, יש לו דבר חשוב, כמה מסירות הוא מוכן לעשות. זה יעקב אבינו, את המוסר הזה, למד מלבן הערבי. כשברוך הוא יזכה אותם, לעשות רצונו כרצונו, אמן כן יהי רצון. נביא כוח, רצון טוב. תודה רבה.